אתה נוהג הרבה שעות כל יום? אתה מסיע נוסעים? חשוב לך תיעוד אמין של פנים ומחוץ לרכב? מעכשיו יש פתרון יעיל לתיעוד הדרך ופנים הרכב. באמצעות מצלמת R300 של סמסוניקס, אשר מותקנת ברכב, ניתן לתעד את הדרך באיכות של Full HD בשתי עדשות עם זווית רחבה המאפשרת לראות את כל הנוסעים ברכב. כל המידע מוקלט עד 8 שעות. המצלמה כוללת מסך תצוגה 2 אינץ' לצפייה בצילום הדרך ופנים הרכב. המצלמה הפנימית הינה מצלמת אינפרה אדום המאפשרת צילום של פנים הרכב גם בחושך מוחלט. R300 המותקן ברכב כולל חיישן זעזועים מסוג G-Sensor. עם כל מכה שנגרמה לרכב בזמן נסיעה, המצלמה שומרת את התיעוד בספרייה מיוחדת. ניתן לראות את תיעוד האירוע על גבי המסך של המצלמה או על גבי מסך מחשב. עם R300 של סמסוניקס ברכב, אתה מוגן. ניתן לרכוש דרך אתר החברה ואצל המפיצים המורשים.